דשמיא, מבצע קדושים תהיו. בעקבות המצב הקשה השורר בארץ בעולם, הארגון הקדוש בחג והסלע יוצא במבצע עולמי קדושים תהיו, להגנה, לשמירה ולביטול הגזרות הקשות מעל כלל ישראל, להחשת הגאולה ברחמים במהרה בימינו. אומרת התורה, כל מי ששומר על ברית הקודש, אין רשעין לגעת בו. אף אחד לא יכול להזיק לו, השכינה עוטפת אותו, מדבקה עמו, ולא עוזבת אותו אפילו לרגע אחד. העיניים זה המפתח להכל. יש כאלה אנשים שואלים, למה לא מצליח לי בחיים? למה לא מסתדר לי בפרנסה ולא בשלום בית? ולמה אני לא זוכה לזרע של בר קיימא? ברגע שאתה שומר על הברית, קדוש ברוך הוא ישמור אותך ואת הזרע שלך לדורי דורות. הלכת ברחוב, ראית איזה ראייה אסורה, מיד הורדת את העיניים, שמחת את השם יתברך. כמה זה מתוק, כמה זה חביב על השם יתברך. אוי, כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב את אותם אלה ששומרים על ברית קודש. השם ירחם, במיוחד בדור הזה. במיוחד בדור הזה, כמה פריצות. אין צד שלא נפנה ואין פריצות. השם ירחם ויציל. אין צד שאין פריצות. ואנחנו, היהודים הפשוטים, מתהלכים ברחובות, מורידים את העיניים למען שמו יתברך, לעשות לו נחת רוח, ובזה אנחנו גם בונים עולמות. הגדר לא תהיה פרוצה. הגדר הזה לא עוברים אותו, חד וחלק. אל תיתנו ליצר להפיל אתכם, לא בראייה אסורה, לא בפגם הברית. וכך אתם תזכו לכל הברכות שבתורה. השם יתברך יוסיף עליכם אריכות ימים ושנים לעבודתו יתברך. יהי רצון בסייעתא דשמיא שנזכה במהרה בימינו לראות את משיח צדקנו, ושנזכה לגאולה ברחמים. אמן ואמן. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.